והחלק היותר תחתון של הגוף נקרא נצח, עוד ויסוד. הלכות נמצאת למטה. החלק התחתון של הגוף זה המקום של החסרונות. כל מדרגה בנויה משלושה קווים. קו ימין, שמאל ואמצע. הדעת, זה נקרא דעת המחבר, זה הזיווג בראש. כל החיבור של כל הבחינות האלה, דעת, תפארת ויסוד, זה כנגד משה, דעת, יעקב, תפארת ויסוד, זה בחינת יוסף. יוסף הוא בחינת יסוד. הוא אומר לאחים, אתם מרגלים, שזה, עד לפה זה הטבור, עד לפה טוב האור, נצח, זה כנגד האבות, אברהם, יצחק ויעקב, והבנים הם כנגד נצחות, ויסוד הוא היוסף שהוא מאחד את כולם. זאת אומרת, כל הבנים הם כנגד בית הבחינות האלה שהם נקראים רגליים. זה נקרא זרוע ימין, זרוע שמאל והלב, ונצחות יסוד, זה נקרא רגל ימין, רגל שמאל והיסוד, שזה הקו האמצעי שמחבר ביניהם. זה מקום הברית. מקום הברית הזאת חייב להיות קשור גם לדת העליון. הברית לא יכול לפעול בלי הדת העליון. הראשי תיבות של דת, תפארת ויסוד, זה דתי. דתי זה אומר שאני פועל במסגרת של קו אמצעי. מה זה קו אמצעי? אני שואף לחיבור מתמיד. החיבור זו המטרה שלי בחיים. החיבור מלמטה, דווקא מהבנים של יעקב, של תפארת, אז יעקב נותן את כתונת הפסים ליוסף. למה? כי הוא דומה לו, כי הוא קו אמצעי. אנחנו נראה בהמשך, כשנלמד על משה רבנו, שמשה הוא פנימיות התפארת, ופנימיות זה גם נקרא מוחין, וכל המוחין נמצאים במקום הזה של הדעת, שמהדעת העליון מגיע ליסוד. גם כל הכוח של היסוד נובע מהדעת, והרבה קשר יש בין הדעת לבין היסוד, כשזה עובר דרך הלב. והקשר הזה הוא קשר שצריך ללמוד אותו, גם מבחינה פסיכולוגית זה עובד ככה, גם מבחינת הנפש זה עובד ככה. אז היסוד, שזה יוסף, הוא זה שצריך לעלות, פה נמצאים החסרונות. החסרונות מעלים אותה מהמקום הזה. אז יוסף הוא זה שצריך לעלות החסרונות. איפה נמצאים החסרונות? במקום הצר של האדם שנקרא מצרים. כל מה שבני ישראל יורדים למצרים, זה למקום הצר של האדם. כשצר לו לאדם, אז הוא מרגיש שחסר לו. כשהוא מרגיש את החיסרון, אז הוא צריך לדעת שאת החיסרון הזה אני צריך לפעול במדרגת היסוד שלי. מדרגת היסוד, אם כך, היא ממעלה את הרצון, את הביקוש, את התשוקה, את היצרים, אבל היא חייבת להיות קשורה לדעת אמת. אם היא לא קשורה לדעת אמת, אם הדעת פועלת בשביל הגוף, אז רוצים רק דעת גופנית. אם הדעת פועלת בשביל החוכמה הבינה, בשביל מקום עליון יותר, שהוא הכתר, שהוא נקרא אמונה, אז כל הדעת פועלת במסגרת אמונה, שזה נקרא משהו שהוא למעלה, כמו כתר שעומד מעל הראש, שפועל למעלה מהאדם. אז כל המערכת הזאת היא נראית אולי מסובכת, אבל היא לא כל כך מסובכת. פשוט אומרים לך, אתה יהודי, אתה צריך לדעת שלרדת למצרים חייב. לרדת למצרים זה לא רק יוסף ירד למצרים, כולנו יורדים למצרים. הירידה למצרים היא ירידה לקבל איזשהו רצון עצמי חזק ואז לנהל אותו. בהתחלה למצרים זה נוח שיורד יוסף לשם, כי באמת מי שנותן את האור לתומה זה רק הקדושה. וכשאתה יורד עם דעת אמת כמו יוסף ששומר על הברית ולא הולך עם אשת פוטיפר, למרות שהוא סובל מזה בהמשך, אבל הוא נהיה שליט על מצרים. אם אתה הולך עם דעת אמת, אתה יכול לשלוט על היצרים שלך. כשאתה שולט על היצרים שלך, אתה יכול להביא אותם אחר כך לדעת אמת, להעלות אותם, ועל ידי משה רבנו, שמבחינת הדעת, לקבל תורה מהכתר העליון. זה המהלך הכללי. עד פה יש שאלות? בבקשה. בבקשה. אמרת שיורדים למצרים כדי לקבל רצון. אז איך זה מתבטא ביום יום? איזה רצון אני יכול לפתח? אפשר מתחשק לך לאכול, מתחשק לך להתחתן, מתחשק לך שהילד שלך יתנהג יפה, יש לך, בן אדם רוצה פרנסה, בן אדם רוצה הרבה דברים בחיים. כל מה שמתחשק לך, כל מה שבא לך, בא לי זה מצרים. כשאתה רוצה ליהנות, אתה אומר, אני רוצה ליהנות ממשהו, זה מצרים. למה? כי זה קשור לטבע הפרטי שלי. מצרים זה מלשון צרות, זה המקום הצר הפרטי שלי.
עכשיו אני רוצה לשתף את המקום הצר הזה, אז אני צריך לזכך את בחינת מצרים. מצרים זה שיא התאומה. כשאדם פועל רק לאנוכיות שלו, למקום הצר הזה, זה שיא התאומה. אבל בלי זה, בלי האגו שלו, בלי שהוא רוצה משהו, אין לו מה לשתף. אז מצד אחד היו חייבים לתת לנו להרגיש את הרצון העצמי, ומצד שני אני חייב לשתף אותו. המעבר הזה בין מצרים ליציאה ממצרים, ליציאה מהמקום של האגו הפרטי שלי, זה דבר קשה. בני ישראל היהודים מזכירים את יציאת מצרים כמעט בכל מצווה. לא משנה פסח, סוכות, קידוש, לא משנה במה, תפילה, קריאת שמע, תמיד מזכירים את יציאת מצרים. מדוע? יציאת מצרים זה לא סיפור היסטורי שקרה בעבר לפני 3,000 שנה. יציאת מצרים נמצאת בטבע האדם היהודי, שיש לו את הכוח לצאת מהאגו הפרטי שלו. הרבה פעמים רואים את זה בזוגיות. האם זוגיות באה כדי שאני אפעל את הרצון הפרטי שלי, את מה שלי מתחשק, את הסיפוק האישי שלי? כשמתחתים שתי אנשים שמתנהגים לא כבני אדם, אלא כבהמות, אז כל מה שהם רוצים זה את הסיפוק האישי שלהם. כל זמן שהוא מסופק, אז טוב, אז הצד השני הוא ממש אוהבים אותו. אבל אם מפסיקים להיות מסופקים לרצון הפרטי שלהם, שהצד השני כבר לא ממלא את הציפיות שלהם, אז מתחילים האשמות, מתחילים תסכולים, מתחילים עונשים, מתחילים כל מיני דברים ש... למה? כי לא באים ליחד. אבל אם באים ליחד, אם הקדוש ברוך הוא בין בני אדם, במקום שיש לי רצון, אבל הוא לא שלי, זה הבורא נתן לי את הרצון הזה. הוא שאול אצלי, אני צריך להביא אותו למקום של היחד. המעבר הזה הוא מעבר קשה. המעבר הזה הוא מעבר לא פשוט. אבל בלעדיו אין אהבה. כולם מבקשים אהבה. אבל איזה אהבה מבקשים? אהבה לפרטיות, לאגואיזם שלי, אהבה מצרית,